ישו זה נוטריקון ימח שמו וזכרו. זה ביטוי אולי הקיצוני ביותר שיש. ימח שמו וזכרו, ראשי תיבות שלו. לנוצרי הם קוראים יהודי משיחי. אלא נוצרי שמתחפש ליהודי. תורידו את הכיפות, שקרנים שכמותכם. יש משהו בחינוך שלנו, שיש הוא איזה דמות אסורה כזו, ודווקא האסור מושך, כן? הדור של ההורים שלי לא היה מעז להתקרב לברית החדשה. כל מי שבא ומעז לדבר טובה בישו, אפילו אם היא טובה מאוד מינימלית, בחברה היהודית, ישר יתקפו אותו, ישר יבואו אליו בטענות, ישר יגידו לו, תשמע, אתה מאותם אלה שמנסים ליצור תנועה מתבוללת וכו' וכו', כן? החיים לא הגיעה העת, לראשונה מזה 2,000 שנה, לספר על ישו לא מפי מאמיניו הגויים, אלא מאחיו בני עמו, ישראלים דוברי עברית כמוהו, לא בנחר, אלא כאן על אדמת ארץ ישראל, מקום הולדתו ומותו. אולי זה יעזור סוף סוף להבין מי הוא היה, מה הוא רצה. אלי, אלי, למה עזבתני? אני יודעת שיש כאלה שלא מאמינים בקיומו, אבל אני חושבת שיש יותר מדי סיבות להניח שהוא כן היה קיים, שהוא כן פעל ושהוא כן נצלב. לא ידוע מה הייתה בדיוק צורת הצלב המקורית, כמו זו שבכנסיות. לפי ההיסטוריונים, כל הצורות היו בשימוש בעת ההיא, והרומאים צלבו את הנידונים למוות בכל מיני תנוחות משפילות. בעצם, למה לא כמו האות Y באנגלית, אדומה לאות צדי סופי שלנו? אבל מה לנו על צורות הצלב? ישנן שאלות הרבה יותר מטרידות. האם ניתן לומר שהאפיפיור הינו באמת ממשיך דרכו של ישו? או שמא הוא רחוק ממנו כמרחק מזרח למערב? והכנסייה הקתולית? האם החיבוק שלה אינו חיבוק דוב? האם לא בגדה בישו כאשר עטפה את היהודים? ואנחנו, היהודים, האם מוצדק את שנאתנו אל התלוי? או שמא גם אנחנו עשינו לו עוול ורצח אופי כאשר התייחסנו אליו כאל בן חורג, דחינו אותו ושלחנו אותו אל זרועות הגויים? והממסד הרבני והסנהדרין של אז, האם פסקה כהלכה כאשר דנה אותו למוות ומסרה אותו לרומאים? או שיכול להיות שהיוותה את הדין, האמת והצדק? על הצלב, כמה שאנחנו יכולים לדעת, כתוב מלך היהודים. וזו האשמה שאפשר שהיא האשמה הרשמית כלפיו מנקודת המבט הרומית, לא מנקודת המבט הכהנית. מעל ראש הצלוב היה שלט עם 4 אותיות. אינרי, INRI. זה קיצור ברומית, יזוס נזרנוס רקס יודאורום. ביוונית, בלטינית ובעברית, ישוע הנוצרי מלך היהודים. הרומאים בכך רצו להשפיל גם את ישוע וגם את היהודים, להגיד, הנה, זה המלך שלכם, תראו איך הוא נראה. ראשי הסנהדרין נחרדו מהכתובת הזאת מעל ראשו של הצלוב, וביקשו מהמושל הרומאי פילטוס לשנות את הנוסח. פילטוס סירב,
הוא הרי לא ידע עברית. בלטינית או ביוונית אין משמעות לראשי התיבות INRI ו-INBI, אך בעברית יש מי שדקדק על קוצו של וו החיבור וטען כי האותיות הראשונות של ארבע המילים ישוע הנוצרי ומלך היהודים יצרו את השם המפורש י-K-ו-K. אם תיכנס לכנסיות, לא אחת ולא שתיים, אתה תראה את הצלב, את הצלוב, עם אינרי למעלה, ובנוסף לזה, תמצא חלון ויטראז' שם הטטרגרם, ארבע אותיות השם המפורש. בעברית, י-ה-ו-ה. היהדות נמצאת במאבק תמידי עם הנצרות. היהדות טוענת שהנצרות מבקשת לרשת אותה שלא כדין ולסלף את דרכה. העולם הנוצרי רדף את העם היהודי בשם ישו במשך אלף שנה בצורה מאוד אכזרית. זה חשבון ארוך מאוד שיש לנו עם הנצרות ההיסטורית. אבל ישו עצמו, ישו היהודי של זמנו, בהרבה מובנים צריך להסתכל עליו כפי שאנחנו מסתכלים על בר כוכבא. בר כוכבא היום לא נתפס כמשיח בידי אף אדם נורמטיבי. לעומת זאת, ישו הנוצרי הוא חי וקיים ובועט מבחינתנו כיהודים. אני רואה אותו כלוחם אמיץ, נחוש, שמוכן למסור את חייו כדי לגאול את עמו. יש משהו מאוד מאוד מושך בדמות הזאת, דמות רבת פנים, דמות שהיא גיבור תרבות. אתה לא יכול להבין את התרבות המערבית מבלי להבין את הדמות הענקית הזאת. דמות שמצד אחד מושכת אותנו, דמות אחד שבגללה ולא באשמתה, אבל סבלנו כל כך. כך שברור שהדמות היא דמות מושכת מאוד, כן. האם האדם הזה היה באמת בן אלוהים, או שהוא פשוט רמאי ושרלטן בקנה מידה אוניברסלי? אז מה בעצם אנחנו יודעים על ישו? חוץ מאשר הלך על המים, כמובן. את ישו הנוצרי היהודים לא הזכירו בשמו. תחשו עליו כזיוף של המשיח, אז לכן לא קראו לו, כמו שקוראים לו בשפות הלועזיות, קריסט או קריסטוס. אלא התייחסו אליו בצורה של דבר מתואב שמרוב צחנתו לא רוצים בכלל להוציא אותו מן השפה ולחוץ. כלומר, קראו לו התלוי. ביידיש קראו לזה דרטול. אני למדתי אצל פרופסור פלוסר, שהיה חוקר חשוב ובעיקר אישיות מדהימה, והוא לימד אותנו שישוע היה יהודי, ושמו היה שם עברי. ואין סיבה לכנות אותו ישו, אפשר לכנות אותו ישוע. הוא נקרא נוצרי כי הוא בא מנצרת בגליל. זה כתוב במפורש. אבל אפשר להבין גם, לקשר בין המושג נצר לנבואת ישעיהו על חוטר מבית דוד. אפשרות שלישית, לדבר על כך שהוא נקרא נוצרי, נוצר הברית, שומר הברית. בחירן לטב, מנחמה ישוע סהדה ומנחמה, ובעברית, זכורים לטוב המנחם ישוע שמת על קידוש השם ומנחם, המשך הכתובת נמחק, אבל יש לנו כאן הממצא הארכיאולוגי האחד ויחיד שניתן לשייך לישוע נוצרי ובתוך בית כנסת של יהודים. בשנת 30 לספירה, רומא שולטת בארץ כבר 100 שנה. מושלים אכזריים ורודפי בצע מתחלפים בזה אחר זה. כל מושל חדש שבא, גרוע מקודמו. בזמן ישו, המושל הוא פונטיוס פילטוס. בעוד העם נאנק תחת עול הכובש, נוצרה שכבה של יהודים עשירים המקורבים לשלטון הזר. אנחנו יודעים שאלפי אנשים נהרגו בזמן המרד הזה. 2,000 אנשים נצלבו
נשים רבות נאנסו. זה מסופר על כך במקורות היהודיים. זוהי טראומה מאוד מאוד רצינית, וישו חי באזור שסבל מן הטראומה הזאת. הוא נולד בתוך אווירה פוסט-טראומטית. הייאוש פסע בעם, אבל ייאוש זה הוליד גם תנועות מרי של יהודים שנשבעו להילחם עד טיפה דמם האחרונה. לא רק שלהם, אלא גם עד טיפה דמו האחרונה של כל יהודי שיעז לשתף פעולה עם הכובש הרומאי. הם היו מסתובבים בשווקים של ירושלים, מחופשים לקבצנים או לעולי רגל. וכשהיו מבחינים באחד מראשי הסנהדרין, שהיה מנהל שיחת נימוסין עם קצין רומאי, הם היו מתקרבים אליו, כאילו לשאול שאלה בהלכה, ונועצים בו את להב הפגיון שהיה מוסתר תחת הגלימה. ואחר כך נבלעים בקהל. הרומאים ואחר כך חז"ל קראו להם סיקריים, או סיקריקים, על שם הסיקה, שפירושו פגיון בלטינית. המיליטנטים, הסיקריים והבריונים למיניהם, התנגדו לפציפיזם הפרושי רבני? החלוקה המאוד משמעותית היא בין מתונים ובין קנאים. כשהקנאים הם אלה שרוצים למרוד, הם אלה שרוצים להשתמש בכוח הזרוע כנגד השלטון הרומי, הם אלה שטוענים שזו עבירה דתית להיות תחת שלטון זר. העימות הרעיוני בין שני המחנות ליווה את העם עשרות בשנים. פילוגים ומחלוקות הרסניות הובילו למלחמות אחים. רומא השליחה רבים מהמורדים כטרף לאריות כדי לשעשע את חיילי הקיסר. בעוד הממסד הפרושי רבני הרג עצמו באוהלה של תורה, ולמעשה הפקיר את הקנאים להילחם לבדם מול הרומאים. המנהרות האלה שימשו הן לגלדיאטורים והן מעבר חיות טרף למרכז הזירה. לכל תשועות הקהל, האריות היו קוראים לגזרים את בשר המסכנים האלה. אבל לפעמים היה המושל רב חסד ונאות להציל נערה יפה משיני האריה. וזאת רק כדי שטיפול הישר למלטה אותה בחושקות בה. בשני ספרי הקודש של הנצרות הקרואים בפיה, הבשורה על פי מתי והבשורה על פי לוקס, מסופר על לידת ישו ועל העץ המשפחתי שלו. בין אבות אבותיו אפשר למצוא שמות כגון יהודה, בועז, דוד, ובסוף כתוב: ויעקב הוליד את יוסף בעל מרים, אשר ממנה נולד ישוע. בתלמוד מסופר משהו אחר לגמרי. מרים, אמו של ישו, בגדה ביוסף הארוס שלה. מפאת הבושה, יוסף גירש את הנואפת מעל פניו. מרים נדדה ממקום למקום עם קרסה בין שיניה, עד שילדה את בנה בסתר, באחד מדירי הכבשים של בית לחם. לאחר שחיתלה אותו, השכיבה אותו באבוס, כי לא היה להם מקום במלון. באותו חבל ארץ, היו רועים שנהגו לגור בשדה ולשמור על עדרם באשמורת הלילה. העונה היחידה בארץ שרועי צאן לנים תחת כיפת השמיים כדי להגן על הטלאים הרכים שנולדו, היא באביב, בטח לא בחורף. זאת אומרת שלפי הברית החדשה, אין קריסמס, אין סנטה קלאוס ואין חג מולד. במשך 300 שנה, הנוצרים הראשונים ציינו את הולדתו של ישו בפסח. הם גם זכרו שטקס ברית המילה שלו נערך בשביעי של חג המצות, ואפילו שהוריו עשו לו בר מצווה בעת העלייה לרגל לחוג את החג בירושלים. כשהורדוס מת ב-4 לפני הספירה, התינוק של מרים כבר היה לפחות בן שנתיים. מכאן שישו נולד כ-7 שנים לפני הספירה השגויה של הכנסייה הקתולית. ביהדות, בפרט בספרות המאוחרת, אנחנו מוצאים הרבה דיונים על כך שכן היה ממזר או לא היה ממזר. עכשיו, כמובן, זה מזמין אחר כך את כל החכמולוגים ואת כל המתנגדים לבוא ולומר, נו טוב, מדובר בממזר. כן, ספר תולדות ישו, אותה מסורת יהודית, מנגחת, מתנגדת, ברור שעשתה שימוש במוטיב הזה. בברית החדשה מסופר כי ישו נולד מרוח הקודש. כנראה שאמונה ורציונל לא תמיד דרים בכפיפה אחת. אבל גם בתנ"ך יש דברים שאי אפשר להסביר אותם על פי ההיגיון.
לפי ספר בראשית, האדם הראשון נברא מאפר, וחווה נוצרה מצלעו. אז מה כל כך מפריע לאמונה היהודית שאישה תתעבר מרוח הקודש? הרי כשאישה תורמת את רחמה לקדוש ברוך הוא, חצי עבודה כבר נעשתה, לא? הוויכוח התיאולוגי בין היהדות והנצרות היא לא סביב הממזרות שלו. זה תופעת לוואי נוספת שבעם, כמובן, אם מוסיפים את הדימוי המגונה שהוא ממזר, אז זה מרחיק יותר אנשים מלהתפתות לנצרות. אז לידת בתולין או לידת טבעית? ישו בן נואפת או בן אלוהים? ממזר או קדוש? בעיניי, הנושא של אחדות האל הוא מרכזי גם בתנ"ך וגם בברית החדשה. בברית החדשה עצמה, בדברי ישוע עצמו, יש לנו את הפסוק, שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. אין פה ריבוי של אלים. המושג שילוש הוא מושג מאוחר, הוא מושג כנסייתי, הוא מושג דוגמטי של הכנסיות הנוצריות. המושג שילוש הוא כלל וכלל איננו נזכר בברית החדשה. זהו היכל הספר. כאן מוצגים חלק מאלפי שרידים של מגילות וכתבי יד קדומים שנתגלו במערות קומראן סביב ים המלח. קשה מאוד לקרוא בזכוכית מגדלת. באחת המגילות, הקרויה צוואת יוסף, מופיעה שורה מוזרה. והנה נולדה מיהודה בתולה, וממנה יצא טלה תמים. היהודים האלה אהבו לכנות תינוק בשם טלה. ובהמשך הפסוק כתוב שהתינוק הזה יסיר את חטא העולם. על מי מדובר כאן? ישנה פרשנות שזאת כוונה לכך שזה בן האלוהים. אמונה שקצת נראית לנו משונה היום, אבל אנחנו מוצאים אותה בכמה זרמים וכמה חיבורים, שבן אנוש יכול לעלות לשמיים ולהישאר כבן אנוש ולפעול שם. אותו אדם עצמו, באותו שיר עצמו, שהתגלה בין מגילות קומראן, משווה את עצמו באופן ברור וחד משמעי לעבד הסובל של ישעיהו. והוא אומר, ומי נבזה כמוני? ומי עוד כמוני חדל אישים? כלומר, הוא בעת ובעונה אחת, דמות כאין אלוהית שיושבת בשמיים, מוקפת במלאכים, וגם העבד הסובל של ישעיהו נבזה, חדל אישים, איש מחובות וידוע חולי. השילוב הזה של אלוהיות וסבל, זה דבר מפתיע. הוא סובל בגלל חטאיהם של אחרים שנפקדים עליו. סבלו מחפר על חטאיהם של אחרים. אם אתה רוצה לראות אפיק אחד שממנו צומחת דמותו של ישו, זהו הטקסט הזה, שנכתב כמה עשרות שנים לפני הולדתו של ישו. על כל פנים, האמונה של אלוהים יש בן אינה כל כך זרה ומוזרה ליהדות. כתוב בתורה, בנים אתם לאלוהיכם. והזוהר אומר שהאדון של מלאכי השרת הוא בנו של הקדוש ברוך הוא והשכינה. למעשה, כאן הכל התחיל. בכפר נחום, על גדות ים כנרת, החל ישו לבשר לעם את בשורתו. עת עת השמועה על אודות הרבי המשונה הזה, הלכה לפניו בכל האזור. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להתעטף בציצית. בשבתות, ישו היה מתעטף בציצית ונושא את דרשותיו בפני באי בית הכנסת. רבים המתפללים הוקסמו מכישרונו לפרש את הכתובים בצורה פשוטה ומבריקה בעת ובעונה אחת. וזאת בניגוד לפרשנות הרבנית פרושית המסורבלת והמנוכרת להלכי הרוח בעם. הניכור היה הדדי. בעוד הרבנים הפרושים בזו לאנשי הגליל והדביקו להם את כינוי הגנאי בורים ועם הארץ, הגלילים אימו עליהם בחזרה בנשיכת חמור. הבשורה של ישו יקרה עוסקת בסליחה וכפרה.
שאנשים יחזרו בתשובה מחטאיהם, וזה כמובן אמור להביא לגאולת עם ישראל. לא תמיד קבלת הפנים לישו הייתה אוהדת. פעם אחת הוא אפילו נזרק מבית הכנסת בבושת פנים. אין נביא בעירו. קודם כל המסר שלו היה מאוד מאוד חתרני ומהפכני בכך שהוא הפך את הערכים על ראשם, שאמונה והתנהגות מוסרית יש להם ערך, הם לא במקום, אבל יש להם ערך אפילו יותר מאשר המוסכמות של הלכה ולימוד תורה. תלמידיו הראשונים של ישו היו שמעון ואחיו אנדראי. ישו ביקש מהם לעזוב את צירת הדייג שלהם ולהצטרף אליו להיות דייגי אדם. אגב, הנוצרים הראשונים לא הצטלבו. הדג היה סמל הברכה שבאמצעותו הם הזדהו בינם לבין עצמם. מה היה המעמד של המצוות באותם השנים? זה שאלה בפני עצמה. מה היה המעמד של התורה שבעל פה, שהייתה בהתהוותה במאה הראשונה, ובתקופתו של ישו? זה גם שאלה בפני עצמה. אבל הוא שמר מצוות. בתקופת בית שני, אפילו אם תרצה, אולי עדיף לדבר לא על יהדות, אלא על יהדויות. כלומר, כמה שהמילה נשמעת משונה, משום שהיו הבדלים כל כך עמוקים בין הזרמים השונים, כך שלפעמים הוויכוחים לגבי ההלכה בין ישו לבין סביבתו, הם הוויכוחים שהם בדיעבד נראים כאילו ישו יוצא נגד ההלכה, כאשר בעצם ישו עדיין פועל בסביבה כשההלכה עדיין לא נקבעה, והוא אחד מהגורמים בעיצוב ההלכה. כבר יש יהדויות רבות, כבר יש הלכות רבות, כבר יש תפיסות עולם רבות ותמיד היו. אחדות העם היהודי תלויה ביכולת שלנו להבין שאחדות נובעת מריבוי של ייחודיות. אי אפשר לגהץ את הייחודיות השונות של היהדויות השונות ולהגיד יש יהדות אחת. אין יהדות אחת. יש אחדות יהודית אחת של ייחודים רבים. זה הסיכוי היחידי שלנו לעתיד יהודי, ואם בוחנים את ההיסטוריה, זאת ההיסטוריה היהודית. ישו חלק על הממסד הדתי של תקופתו לא רק בנושא של תיאולוגיה ואמונה, אלא גם בענייני ההלכה הקשורים לחיי היומיום של עם ישראל. שבת, חגים, דיני טומאה וטהרה, מצוות בין אדם לאלוהיו, ובעיקר מצוות בין אדם לחברו. הוא האמין בשמירת כל מצוות התורה, אבל האמין שניתן לתת להם נוסח אחר, נוסח הלב, נוסח הרגש, נוסח הרחמים. מבחינת היהדות הפרושית, טרום חזלית, יש משהו מאוד שעורתי בתפיסה הזאת של ישו שאומרת שאדם שהוא מעין עם הארץ כזה, שבאמת עושה את המינימום הכרחי מבחינת ההלכה, והוא לא לומד תורה, שהוא בעצם יזכה לגאולה, לכפרה, למלכות השמיים, בלי שהוא יתאמץ הרבה בתחום התורה והמצוות. וזה בעצם שומט את השטיח מתחת לרגלי כל התפיסה של תלמידי חכמים. פעם אחת ניגשו אל ישוע סופרים ופרושים מירושלים ושאלו אותו, מדוע עוברים תלמידיך על מסורת החכמים ואין הם נוטלים ידיים לפני הסעודה? השיב ואמר להם, לא הנכנס אל הפה מטמא את האדם, אלא המופרש מן הפה, זה מטמא את האדם. אחד מתלמידיו של ישוע ביקש ממנו לבאר להם את המשל. השיב ישוע, אינכם מבינים שכל מה שנכנס לפה יורד אל הבטן וממנו מופרש להפרשות? אבל הדברים היוצאים מן הפה נובעים מן הלב, ואלה מטמאים את האדם. כי מן הלב נובעות מחשבות רשע, רציחות, ניאופים, חמדנות, עדויות שקר וגידופים. אבל אכילה בלא נטילת ידיים אינה מטמאת את האדם. קודם כל מושג ברית חדשה, זה לא המצאה של הנוצרים. ראשיתו בירמיהו, נדמה לי פרק למד א', שמדובר בעצם על החידוש של התחדשות הדתית של עם ישראל אחרי החורבן. ברית חדשה, כמו ברית חדשה בין השם לעם ישראל, או לשארית הפליטה
הנבחרת של עם ישראל, שהיא בעצם חידוש התורה, חידוש חיי התורה בצורה של פרשנות חדשה ומחויבות חדשה. עבודת האדמה, הנוף של הארץ, הצומח והדומם, היוו השראה למשלב של ישו. הרבה פתגמים משגורים בפינו היום, כגון טול קורה מבין עיניך או אי נביא בעירו, מקורם במשלים האלה. בהומור, בכישרון רב על גבול הגאוניות, ישו העניק למושגים פשוטים לכאורה של החיים בכפר, מורכבות ומשמעות עמוקה. בשבת השנייה לספירת העומר עבר ישוע בשדה קמה. באותה העת תלמידיו היו רעבים והחלו לקטוף שיבולים למולל אותם בידיהם ולאוכלם. ראו זאת הפרושים ואמרו לו, הנה תלמידיך עושים מה שאסור לעשות בשבת. בטרם נפרד מהם, ישו סיכם דבריו באמרתו המפורסמת, השבת ניתנה לאדם, ולא האדם לשבת. הוא יצר דוגמה של דרך חדשה בתוך היהדות, לא מחוץ ליהדות, הוא לא יצא מן היהדות. אין ספק שהתנועה היהודית הבראשיתית של הנצרות הייתה שונה באופן מהותי מהנצרות כפי שמוכרת לנו, מכל גרסאותיה, אם הפרוטסטנטית, הקתולית, או הפרבוסלבית, או היוונית, אורתודוקסית, היא הייתה מאוד יהודית. הנצרים הראשונים, התלמידים של ישו, בחייו ולאחר מותו, הם היו יהודים לכל דבר, והיה חשוב להם להיות חלק אינטגרלי מעולם היהודי, וכך הם ראו את עצמם. הנצרות צומחת מתוך היהדות, היא בבסיסה בשר מבשרה של היהדות. אבל הדבר שאולי הכי מצביע על היחסים בין יהודים נוצרים ליהודים רגילים באותה תקופה, זה שהם התפללו באותם בתי כנסת. אותם יהודים נוצרים, אוהבי כריסטוס כפי שרומא קרא להם, היו גורם מתסיס. ומבחינת השלטון הרומאי, ישו היה מורד במלכות וראש המסיתים שנצלב כחוק. הצירוף יהודים נוצרים גרם לא פעם להרמת גבה. הוא נשמע לכאורה פרדוקס. מה זה יהודי נוצרי? או יהודי או נוצרי. אבל חשוב לזכור שבאותה תקופה נוצרי לא היה שם של דת, אלא שם תואר. בדיוק כמו שאומרים היום יהודי חרדי או יהודי חבדניק. ההבדל היחיד בינם לבין אחיהם היהודים היה זיהוי המשיח וזמן הופעתו. למרות הרדיפות הקשות, יהודים שהאמינו כי ישו הוא המשיח של עם ישראל עדיין נותרו בכל כפרי האזור. סוסיא, ענים, תל קריות. הם חיו כאן עד המאה השביעית, ולמעשה עד הכיבוש הערבי-מוסלמי של ארץ ישראל, אשר הביא עליהם חורבן. אני כיהודי מאמין, כל יום מתבטא שאני מאמין באמונה שלמה, בביאת המשיח, ואף על פי שיתממש, עם כל זה אחכה לו בכל יום שיבוא. ואז ביום אחד הוא צריך לבוא, הרי כשיבוא, הוא יבוא. הנושא של משיחיות, הנושא הזה תוסס בתוך העם בצורה רחבה מאוד. הנושא הזה עולה, בין אם מדברים על משיח חילוני, כפי שדיברו על הרצל כמשיח חילוני, על בן גוריון כמשיח חילוני, ובין אם מדברים על המשיחיות של לובביץ', שאנחנו רואים את השלטים שלו בכל פינה, על משיח עכשיו וכו'. כל התהליך הזה של ציונים, שאני עוסק בהם לפחות, שברובם, אם לא בכולם, הם בעצם חילונים. הריחוק שלהם מהדת, ההתרחקות שלהם מהדת, מאפשרת להם לשקול מחדש את העמדה שלהם כלפי ישו. וכאשר הם בוחנים את העמדה שלהם מחדש כלפי ישו, בלי כל המטען הדתי, הם מגלים איש אחר שהם יכולים להזדהות איתו. ישו הנוצרי היה לדעתי אחד מהרבנים מועילים ביותר ביהדות של ימי הבית השני. והצג רואה בישוע דמות משיחית. והוא אומר, הוא אומר ככה, הוא אומר, לך אל הגליל, אין גוף לך עטוף, ואל תגיד, הוא תלוי שם, מת, עלי אילן. הוא תלוי באמצע העולם וצופה עד סוף כל הדורות, בסופו של עולם. וגדולים געגועיו לארץ ישראל, והוא ישוב לארץ ישראל בטלית, שהייתה על כתפיו בעומדו לצליבה, הוא יעלה למועד גאולת העולם בסוף כל הדורות, כמנורה העולה ונזר בן דוד על ראשו הקדוש. דברים יותר מפורשים מזה קצת קשה להגיד. ישו ביקר קשות את רדיפת הכבוד של הרבנים. הם אוהבים את מושב הראש בסעודות ובבתי הכנסת וברכות שלום בשווקים.
הם עושים את כל מעשיהם כדי להיראות לבני אדם. בהתהלכם לבושי גלימות, בהרחיבם את התפילין שלהם ובהגדילם ציציותיהם. הוא לעג להתעסקותם בדברים תפלים ולא בעיקר. מסננים את היתוש ובולעים את הגמל. נותנים מעשרות ממינטה ושבט וחמון ומזניחים את הדברים החשובים יותר שבתורה. את הצדק, את החסד ואת האמת. והכי חמור, הוא ראה בהלכה של הזרם הפרושי רבני פרשנות מוטט ומטעה של כתבי הקודש. לדעתו, מהות התורה היא ואהבת לרעך כמוך. לעומת אמרתו על דרך השלילה של הלל הזקן, מה ששנו לך אל תעשה לחברך, ישו יתאים את דרך החיוב, מה שאתה רוצה שיעשו לך, עשה לרעך. בשל התהדרותם של הרבנים בתואר חכמים ותלמידי חכמים, ישו כינה אותם בביטוי החריף, מורי דרך עיוורים לעיוורים שהרגיז אותם מאוד. הם ראו בכך פרובוקציות מכוונות, וישו נתפס אצלם כעושה צרות סדרתי שיש להיפטר ממנו. הם אמרו שהוא שרלטן, מין גורו שמאפנט את חסידיו השוטים. ישו לא נשאר חייב והטיח בהם שהם מעמיסים על העם מסע כבד מנסו של חומרות וטילי טילים של דקדוקי הלכה שהרבנים עצמם אינם מסוגלים לקיים. בקיצור, חיי העם הפכו לבלתי נסבלים. אם אנחנו שמים לב במה ישו בעצם מתמקד ומה הוא מפנה את זעמו, זה על הכסף. הכסף שרץ לבית המקדש. אז מה פירוש עוכר ישראל? האם זה מפני שישו התריע נגד השחיתות והתאווה לעוצמה ולכסף הרוכשת בין כותלי ההיכל? אולי זו הסיבה שההנהגה הירושלמית פיתחה עוינות כלפיו. לעתים עוינות זו הפכה לשנאה יוקדת, כאשר הוא לא הסתפק בעימותים מילוליים. יום אחד, בעת עלייה לרגל בחג הפסח, הוא הרחיק לכת ונקט באמצעים די אלימים. עם חבורת התלמידים שלו, הוא הפך את שולחנות החלפנים והסוחרים, גירש את ציבור הקונים, וצעק עליהם שהפכו את בית המקדש למאורת גנבים. כך כתוב. כשהסוחרים אמרו שהתלוננו עליו אצל משטרת המקדש, הוא חזר מצויד בשוטים והצליף בהם ללא רחם. מה שהקנה לו את הדימוי של פורי החוק והפריך שוב את תדמיתו כפציפיסט המטיף לתת את הלחי השנייה. יש ספר יהודי נחמד מן המאה הראשונה הסביבה בשם עריית משה. גם שם אתה רוצה שם עושה סטירה מן הכהנים העשירים המחזיקים את עצמם כאילו שהם נורא טהורים והם עושקים את העניים. אבל ההתנהגות של ישו בהחלט חתרה כנגד כל המוסכמות החברתיות בישראל, ואני מתאר לעצמי בכל חברה שהיא, מכיוון שהוא בעצם נותן לגיטימציה לאנשים הפשוטים להיות שווים מבחינת הערך הדתי שלהם לאליטות הדתיות. מדובר פה אם כן בתנועה שבין היתר היא תנועה מחאה חברתית. התנועה הזאת אינה מרוצה מן הסטטוס קוו. היא לא מרוצה מן הסטטוס קוו מבחינה תיאולוגית, יש פה שריט זר בארצו של המלך היהודים, אינה מרוצה גם מבחינה חברתית, שיש עשירים ואנחנו עניים ואנחנו נדרשים לשרם מיסים כבדים ולשרם תרומות ומעשרות לאנשים שאנחנו לא כל כך מכבדים אותם. בתלמוד הירושלמי נותר זכר לאותו סיאוב של הממסד הכהני. כתוב שם כי הסיבה לחורבן הבית הייתה השחיתות ואהבת הממון. אוי לי מבית ישמעאל בן פיאבי, שהם כהנים גדולים, ובניהן גזברין, וחתניהן המרקלין, ועבדיהן באים וחובטין עלינו במקלות. משהו השתנה מאז? גם היום אלוהים וממון זה צמד חמד, כמו הון ושלטון. וכנגד זה ישו אמר, דעו לכם, לא ניתן לעבוד שני אדונים. או אלוהים, או הממון. בעוד הרומאים ניהלו את ענייני המדינה, הכהנים ומשרתי הקודש היו עסוקים ברדיפת בצע, שוחד ושלמונים. הם התאמרו בעם, ובעד כל כבש שהוא עלה לקורבן, הם גבו את ליטרת הבשר. תרומות, מעשרות, והשם יודע מה. ישו הסתבך אף בקריאת הגר על סמכות הכהנים. הוא טען שהשכינה שורה בתוך הלב פנימה כדברי הנביא הושע, כי חסד חפצתי ולא זבח. לב האדם, זהו בית המקדש האמיתי והמשכן הרצוי לאלוהים. לא בניינים מפוארים שנבנו בדם, עוול ורשע.
מכאן ואילך, מסלול התנגשותו עם ראשי הסנהדרין יהיה בלתי נמנע. לעבור דרך קוף המחט, מאשר ייכנס עשיר אל מלכות האלוהים. אשרי העניים, כי הם ירשו את הארץ. אשרי ברי לבב, כי הם יראו את אלוהים. אשרי הנרדפים בגלל הצדק, כי להם מלכות השמיים. אשרי התמימים המאמינים לדברי הטמטום האלה. ובינתיים הרשעים והבוגדים חוגגים. אני לעומתך רוצה צדק פה, בעולם הזה, לא בעולם הבא שלך. אל תחשבו שבאתי לבטל את התורה או את הנביאים. לא באתי לבטל, כי אם לקיים. אמן, אומר אני לכם, עד אשר יעברו השמיים והארץ, אף יוד אחת או תג אחד לא יעברו מן התורה, בטרם יתקיים הכל. חומה הסונה הגדולה! עוד ננקום בך! נצלח לי פה. תתרחק ממני, בשביל מה הביאו אותך לכאן? עוד לא נולד מישהו יוכל לדובב אותי! כל מי שאוחז בחרב, בחרב יובד. לא זו הדרך. בטח. עוד משטף אחד, זה מה שחסר לי עכשיו. אז מהי הדרך? שנהפוך לעבדים! ואנשים שלנו לשפחות מין שלהם! בשביל זה, אבותינו נלחמו נגד היוונים, כדי שהרומאים יוכלו לרמוס אותנו ולשלוט בנו! אולי נגיש להם גם את הלחי השנייה? אתה חושב שזה עובד על הרומאים? יש להם בכלל מצפון? כל אדם נברא בצלם. היו רחמנים כאשר גם אביכם רחומו. כל המרחם על האכזר סופו להתאכזר אל הרחמן. פו על פילטוס ועל הסנהדרין. אל תשפוטו, למען לא תשפטו. דברי הבל. מי הם שישפטו אותי? נולדתי בן חורין, וכך אני אמות! על מה המחזה? השם הזמני הוא הבשורה על פי ברבא. המחזה כולו מתרחש בכלא, 24 שעות לפני ההוצאה להורג. מצד אחד ישנו את יהושע בן יוסף, זה שסולח לחולשות אנוש, שמוכן להיות קורבן בשביל התליין שלו, מצד שני, ישוע בר אבא, הלוחם. זה שרואה בצדק ללא פשרות את חזות הכל. שנשבע לנקום בכובש הרומאי ויהי מה. אבל, יכול להיות שמדובר בשני צדדים באישיות של אותו אדם. למה דווקא מחזה על ישו? תראה, לדעתי, מדובר ביהודי אמיץ שנאבק בדרכו הייחודית, בממסד פוליטי ודתי מושחת ומסואב. תראה, זה שהסנהדרין מסרו אותו לידי הרומאים, זה לא רק בושה וחרפה מוסרית, זאת הפרה בוטה של דין תורה. מי אתה? ישוע. אתה מהתל בי. חלילה. גם אני ישוע. ישוע בר אבא. לא שמעת עליי? אתה לא יודע מי אני? לא שמעת על המורדים הגליליים שפילטוס שפך את זמם כזבחי קורבנות? כן. גם אני גלילי. תראה לי את הפרצוף שלך. אתה ישוע, מה? בן יוסף. אבל הרוב מכירים אותי בתור ישוע הנוצרי. אז אתה אותו רבי שמסתובב בכל הגליל עם החסידים השוטים שלו. אל תקרא לי רבי. הרבנים הפרושים הם שאוהבים להתהדר בתואר רבי. כל עם ישראל חברים ואחים זה לזה. הגדול צריך דווקא לשרת את הקטן ולא להפך. כי המרומם את עצמו יושפל. והם אשפיל את עצמו ירומם. מילים. סתם מילים.
לפעמים קוראים לי בדיוק כמורה. ישוע בר אבא, על שם אבי שבשמיים. אביך בשמיים, אבי עמוק באדמה. אבי סירב לתת לרומאים את אחי לעבודות כפייה. שישרפו בגיא בן הינום! הקהל הכיר את בר אבא, הוא היה פופולרי, הוא היה מוכר, הוא באמת אותם אנשים שעליהם דיברנו קודם, אנשים שנאסרו, נעצרו, משום שנחשדו בכך שהם יבואו ויעוררו מהומות בשל טענות משיחיות, בשל רצון למרוד ברומאים. אני הבנתי שבמחזה שלך אתה טוען שחזל שיתפו פעולה עם הרומאים. זאת האשמה חמורה, על גבול הפרובוקציה. אתה מאשים אותם בחוסר נאמנות לעם. אמת. אם לא חכמי התלמוד, אנחנו היינו נעלמים ומתבוללים בתוך הגויים. למעשה הם אלה ששמרו עלינו במשך 2000 שנות גלות. לא. המחויבות שלהם הייתה נתונה קודם כל, אך ורק, לכת הפרושית רבנית. ככה הם הפכו אותנו מעם לעדה ומעדה לכת. הרי תבין, בעל כורחנו, אנחנו נהפכנו מעם של יהודים לעם של פרושים. איך הם עשו את זה? זה פשוט מאוד. הם השתלטו על עם ישראל בעזרת גורם זר. הרי זה שלטתי אצלם. תראה, הפרושים עשו את אותו תרגיל כבר בסוף תקופת חשמונאים, כשהם הביאו את פומפאוס כדי להכניע את הצדוקים. תבין, זה כאילו שהיום מפלגה בישראל תזמין התערבות אמריקאית כדי להכריע בוויכוח על גבולות המדינה. ואז המפלגה שתתחנף הכי הרבה לאובמה, היא גם תקבל כפרס את השלטון על העם. זה נשמע לך לגיטימי? העמדות התבוסתניות של מי פגעו בסיכויים של המרד נגד רומא? אתה שאלת את עצמך פעם? אם אתה מתכוון לרבן יוחנן בן זכאי, ראש הפרושים, אז הוא נתפס ביהדות כמי שהציל אותנו מחורבן מוחלט. הרי אם לא התבונה הפוליטית שלו, אנחנו לא היינו כאן להתווכח על יהדות בכלל. תראה, אם לעשות דיל עם טיטוס, תן לי יבנה וחכמיה, זה מה שנקרא תבונה פוליטית, אז אני מבין גם למה אותו יוחנן בן זכאי אמר לא לדחוק את הקץ, לא לעלות בחומה, לא להתגרות באומות העולם, וגם להתפלל לשלום המלכות ולהקריב קורבן לקיסר. דינה דמלכות הדינה, אה? מה זה אומר? למה טיטוס הסכים לדיל? כדי להפוך אותנו מעם גאה ומרדן לעדר כנוע. ככה קל יותר לשלוט. תראה, איפה כל הזרמים של ימי בית שני? לאן הם נעלמו? איך זה שנשאר רק הזרם הרבני? מה, זה גזרה משמיים? מי הוציא מעם ישראל את הקנאים, את הצדוקים, את האיסיים, את השומרונים? מי אחר כך החרים את היהודים הקראים? ועל מה? על זה שההלכה שלהם הייתה קצת שונה? ואני לא מדבר בכלל על היהודים המשיחיים, שמבחינת התלמוד הם גויים גמורים. יהודי זה חברות בעם, זה לא חברות באמונה. להוציא אדם מעם בגלל אמונתו, זה דבר שלא יכול להיות. רוב היהודים בעולם אינם מקבלים את ההלכה. האם הם בגלל זה הפסיקו להיות יהודים? אבל השמועות אומרות שאמרת שלא באת להביא את השלום כי אם את חרב המלחמה, לא? כנראה שטעינו לגביך לגמרי. מלחמה נגד הרוע, באמצעות אהבה. אביב שנת 34. אנשי הגליל עולים בהמוניהם לירושלים לחוג את זבח הפסח. בין העולים, ישו ו-12 תלמידיו הקרובים. כנראה תפסו את ישוע במידה מסוימת כאיום לציבור מאותו סוג קנאי, אם כי, כפי שציינתי קודם, הוא דווקא היה שוחר שלום. יש שחשבו שמשהו בהתנהלות של ישו היה אנטי-רומאי. אפילו היו כאלה שקראו לו ישו הקנאי. אז ישו פציפיסט או לוחם מחתרת? מהי האמת? עוד יומיים פסח. רוצה מצות למהדרין? היזהרו שלא יטעה אתכם איש. רבים יבואו בשמי ויאמרו אני המשיח. נביאי שקר יקומו ויתעו רבים, ומאחר שתרבה ההפקרות, תתבטל אהבת רבים. היזהרו, ימסרו אתכם לסנהדרין, יקו אתכם בבתי כנסת, ולפני מושלים ומלכים יעמידו אתכם. הנה, ינודו אתכם, ואף תגיע השעה שכל ההורג אתכם יחשוב זאת לעבודת אלוהים, ותהיו שנואים על הכל בגלל שמי. אך המחזיק מעמד עד הקץ, הוא יבשע. ארמון הורדוס, לשכת הגזית של הסנהדרין, בית המקדש. השנה ניכרת תכונה מיוחדת.
תגבורת של חיילים רומאים הוצבה במבצר אנטוניה. אבל הצרות מתחילות כשהוא מגיע לירושלים, כשהוא מגיע לבית המקדש. כשבבית המקדש הוא מתפקד כנביא זעם, שהוא מדבר על כך שבית המקדש הוא מושחת, והוא מדבר על חורבנו. ישו נעצר והובא למשפט או שימוע בפני סנהדרין שבראשה עמד יוסף קייפה, הכהן הגדול. והשאלה היא, מה הוא עשה ומה הוא חטא? כתוב בברית החדשה שלאחר התייעצות, הסנהדרין פסק שישו בן מוות ויש למסור אותו לפילטוס. במה אתם מאשימים את האיש הזה? עשה עצמו בן אלוהים. וכי יהודי אני, קחו אותו אתם ושפטו על פי תורתכם. אין לנו רשות להמית איש, אבל תורה יש לנו, ועל פי התורה הוא חייב מיתה. הוא מסית את העם החל מן הגליל ועד כאן. הוא אוסר לתת מס לקיסר. מצאנו הוא מדיח את עמנו ואומר על עצמו שהוא משיח, כלומר מלך. אם תשחרר אותו, אינך ידיד הקיסר. כל העושה עצמו מלך מתקומם נגד הקיסר. אחר כך פילטוס שאל את ישו, אתה מלך היהודים? ענה ישו, באתי לעולם כדי להעיד על האמת. השיב לו פילטוס, מהי האמת? סעודתך האחרונה. לפחות תמות שבע. כל קרן יבוא יבוא יא בן זונה! אל תקלל את אמו. ואל תחשוש מן ההורגים את הגוף. את הנפש הם לא יכולים להרוג. התעודד בערם ראשך. כי קרובה הגאולה. מה אתה עושה? תן לי את גלימתך. אתה לא מפחד למות? במותי, אני מצווה לך את החיים. הסיפור שבא אבא הוא סיפור שבו פונטיוס פילטוס במסגרת מנהג שקיים לשחרר אסיר לכבוד החג מצהיר ההמון היהודי, מכיוון שאני אינני מוצא סיבה להרשיע את ישו, תנו לי לשחרר את ישו ולא את השני הזה שהוא באמת פושע באבא, וההמון היהודי מעדיף דווקא שישחררו את באבא, כן? ישו שחולל מאומות בערב הפסח, מהבחינה הזאת יכול להתאפס כמורד במלכות, כמי שרוצה להבהיר מחדש את אש המרד, ולכן דינו להיצלב. ההאשמה הזאת מתורגמת במקורות שלנו למינוח יהודי שהוא המשיח. גדולי חכמי ישראל, הרמב"ן ואחרים הדגישו, משיח מת אינו משיח. לא יכול להיות שאדם שמתיימר להיות גואל, והוא מת ולא גאל את העם, הוא המשיח. זה סתירה מני ובי. אם הוא המשיח, אז הוא צריך ליישם את המשיחיות בחייו. לא עשה זאת, והוא מת, אין הוא משיח. זו איננה עדות לכך שהוא משיח שקר. הוא לא משיח דודי כזה שצריך לנצח מיד. לא, הוא צריך לסבול ולהיהרג. והקטסטרופה הזאת של הרג המשיח היא שלב הכרחי בתהליך הגאולה. האם ישוע צריך להתפייס? אני חושב שהוא התפייס במילים האחרונות שלו, שהוא אמר על הצלב. מה הוא אמר? לפני שהוא אמר אלי אלי למה עזבתני. הוא אומר, סלח להם כי אינם יודעים את אשר הם עושים. הוא התפייס איתם. סלח להם אבי כי אינם יודעים את אשר הם עושים. אלה היו מילותיו האחרונות. בערב הפסח, ביום הולדתו, שהיה גם ליום מותו, השיב ישוע את נשמתו לבוראו, בנוכחות קומץ נאמנים, בעיקר נשים, שהיו עדות לצליבתו על גבעת הגולגולתא. האם הצלוב ניצח את המוות? האם אכן הביא ישוע את בשורת הישועה לכל משפחות האדמה?
איש לא שער אז כנרו של יהודי זה מהגליל, התלקח כתבערה ועתיד יהיה להשפיע על גורל האנושות במשך 2,000 שנה. וככל הנראה, עד סוף הדורות. לא ידוע מה הייתה בדיוק צורת הצלב המקורית, כמו זו שבכנסיות. לפי ההיסטוריונים, כל הצורות היו בשימוש בעת ההיא, והרומאים צלבו את הנידונים למוות בכל מיני תנוחות משפילות. בעצם, למה לא כמו האות Y באנגלית, הדומה לאות צד איסופי שלנו? אבל מה לנו לצורות הצלב? ישנן שאלות הרבה יותר מטרידות. האם ניתן לומר שהאפיפיור הינו באמת ממשיך דרכו של ישו? או שמה הוא רחוק ממנו כמרחק מזרח למערב? והכנסייה הקתולית? האם החיבוק שלה הינו חיבוק דוב? האם לא בגדה בישו כאשר עטפה את היהודים? ואנחנו, היהודים, האם מוצדק את שנאתנו אל התלוי? או שמה גם אנחנו עשינו לו עוול ורצח אופי כאשר התייחסנו אליו כאל בן חורג, דחינו אותו ושלחנו אותו אל זרועות הגויים? והממסד הרבני והסנהדרין של אז, האם פסקה כהלכה כאשר דנו אותו לפ... כתוב מלך היהודים, וזו האשמה שאפשר שהיא האשמה הרשמית כלפיו מנקודת המבט הרומית, לא מנקודת המבט הכהנית. מעל ראש הצלוב היה שלט עם 4 אותיות, אינרי, INRI, זה קיצור, ברומית, יזוס נזרנוס רקס יודאורום. ביוונית, בלטינית ובעברית, ישוע הנוצרי מלך היהודים. הרומאים בכך רצו להשפיל גם את ישוע וגם את היהודים, להגיד, הנה, זה המלך שלכם, תראו איך הוא נראה. ראשי הסנהדרין נחרדו מהכתובת הזאת מעל ראשו של הצלוב, וביקשו מהמושל הרומאי פילטוס לשנות את הנוסח. פילטוס סירב. הוא הרי לא ידע עברית. בלטינית או ביוונית אין משמעות לראשי התיבות INRI ו-INBI, אך בעברית יש מי שדקדק על קוצו של וו החיבור וטען כי האותיות הראשונות של 4 מיליון... מאותם אלה שמנסים ליצור תנועה מתבוללת וכו' וכו', כן. החיים לא הגיעה העת לראשונה מזה 2,000 שנה לספר על ישו לא מפי מאמיניו הגויים, אלא מאחיו בני עמו, ישראלים דוברי עברית כמוהו, לא בנחר, אלא כאן על אדמת ארץ ישראל, מקום הולדתו ומותו. אולי זה יעזור סוף סוף להבין מי הוא היה, מה הוא רצה. אלי, אלי, למה עזבתני? אני יודעת שיש כאלה שלא מאמינים בקיומו, אבל אני חושבת שיש יותר מדי סיבות להניח שהוא כן היה קיים, שהוא כן פעל,
ושהוא כן נצלב. ישו זינותריקון, ימח שמו וזכרו. זה ביטוי אולי הקיצוני ביותר שיש. ימח שמו וזכרו, ראשי תיבות שלו. לנוצרי הם קוראים יהודי משיחי. אלא נוצרי שמתחפש ליהודי. תורידו את הכיפות, שקרנים שכמותכם. יש משהו בחינוך שלנו, שישו איזה דמות אסורה כזו. ודווקא האסור מושך, כן? הדור של ההורים שלי לא היה מעז להתקרב לברית החדשה. כל מי שבא ומעז לדבר טובה בישו, אפילו אם היא טובה מאוד מינימלית, בחברה היהודית, ישר יתקפו אותו, ישר יבואו אליו בטענות, ישר יגידו לו, תשמע, אתה... מוות ומסרה אותו לרומאים? או שיכול להיות שאיבדה את הדין, האמת והצדק? על הצלב, כמה שאנחנו יכולים לדעת.